עיר יצחק הלוי, ראש עיריית אילת, הנהלת עיריית אילת, חברי מועצת העיר, כלות, חתנים, זוכי פרס זרקור למצטיין. קודם כל תנו להם מחיאות כפיים. דוקטור שושנה קבוט, ליאוניד רוזנברג, אביטל נבל, יוסי אני, בני גבריאלי, נרי קיסלסי, ואיבון ברל. הערב יוענקו פרסי זרקור למצטיין לשבעה נבחרים, 6 פרסי זרקור למצטיין ופרס אחד זרקור למצטיין על מפעל חיים. ראש עיריית אילת, מר מאיר יצחק הלוי, חרת על דגלו את מינוף ערך ההצטיינות בכל תחום אפשרי. העיר אילת התברכה בקהילה חמה המעודדת בקרבה את המצטיינים הרבים בהם, תלמידים, ספורטאים, מתנדבים ועובדים מצטיינים, כולם יחד הם זרקורים ייחודיים המאירים באור עצום את רקמת חיינו כאן. ראש העירייה בחר להבליט את המצטיינים בכל הזדמנות. מנהלת קרן אילת והמתנדבים הזוכים והמתנדבים הזוכים המצטיינים שלנו. כפי שנאמר לפני כמה שנים, מצאתי עצמי נחשף יותר ויותר לאוכלוסייה האילתית, ומצאתי עצמי מגלה, כפי שאני מגדיר, נאות מדבר אנושיות בעיר אילת, חבויות ושקטות, שלא קיבלו את הזרקור הראוי, ולא משום שהכוונה הייתה להעצים אותם, אלא משום שצריכים לקבל את הזרקור כדי שיהיה הזרקור שמוביל אותנו כקהילה. שיכולים להתעורר בבוקר ולומר בפה מלא שהם אוהבים בכל ליבם את מה שהם עושים. בני גבריאלי הוא אחד כזה. מצאתי בזה זכות אדירה לעסוק בנושא ובמקצוע שיותר מכל זאת קודם כל שלי. אבל כל מצחיק הזה שדבר שאני מאוד אוהב. אוהב את הטבע, אוהב את הסביבה, אוהב את היצירה של המורה. אני חושב שהוא ברא לנו עולם מדהים שאנחנו, בני אדם, צריכים לדעת ללמוד, עדיין להשתלב. ואחד מהדברים שנוכל להשתלב בו זה לדעת להתנהג בהתאם, להיות חלק מהיצירה המופלאה. אני רואה בזה לא רק שיפוט, אלא ממש שגריר של ארץ ישראל, שגריר של רצון טוב, שגריר של אהבת הארץ, שגריר של ערכים יהודים, ישראלים, ציוניים כמובן. בני אינו נח לרגע, הוא מצלם, מדריך טיולים בארץ ובעולם, משדר בתחנת הרדיו המקומית, זקן חברי להקת הזמר האילתית רוח דרומית והרוח החיה שבה. בטיפונת הזמן שעוד נותרה לו בין שלל העיסוקים ושפע פעולות ההתנדבות שהוא מקיים, הוא מוצא זמן להתרפק בנגינה על הכינור האהוב שלו. הילד שהתקשה לסיים את לימודיו בבית הספר, סיים את לימודי קורס מורי הדרך בהצטיינות, דילג אל לימודי התואר הראשון והשני, ובימים אלה הוא שוקד על עבודת הדוקטורט שלו שעניינה מעמד האישה בתימן. במסגרת העבודה המדוברת עושה בני רבות לקידום שמו של אילת במדינת ישראל. עבדתי הרבה מאוד שנים מטעם משרד התיירות. להיות תדמיתן, זאת אומרת לקבל עיתונאים שבאים מארצות אירופה שונות כדי לכתוב כתבות תדמית עליהם. אז תמיד קיבלתי אותה באילת, ושיווקתי את אילת, את יופייה של אילת, את השילוב של המדבר, עם הים, את האתרים, את האנשים, את המסעדות, כל דבר, את בתי המלון, את עיר תיירות מספר אחד במדינת ישראל שיש לנו במה להתגאות בה. בני התברך בירושלים יקרה, כל עשייתו מעולה באהבה גדולה. כל פרח בטבע מחייך אליו. בהתלהבות בלתי פוסקת הוא מתפעל מיפי הבריאה. הוא מעניק בכל חום ליבו את מיטב הידע שרכש למאזיניו. בדרכו המיוחדת הוא מקנה ערכי תרבות, שמירה על הטבע, ערבות הדדית, חברות אמיתית, ומעל הכל אהבת האדם.
ואני מתכבד להזמין את בני גבריאלי לשולחן הנשיאות לקבלת הפרס. בני גבריאלי היקר, זה כבר התעודה והזרקור למצטיין 65 שנים לעצמאות ישראל, י"א באייר תשע"ג 2013, מוענק לבני גבריאלי, מורה דרך בשבילי הארץ והעולם, איש אילת, על אהבת האדם והארץ, ערכים אותם אתה מנחיל מדי יום לאסוף קבוצות המטיילים אותם אתה מוביל בשבילי ארצנו, על היכולת המופלאה שלך להקנות ידע למאזיניך בדרכים, על היותך השגריר הבלתי מוכתר של אילת, המביא את יופייה ומעלותיה של העיר אילת לכל מקום בו אתה נמצא, על יחסך האנושי ויוצא הדופן לאוכלוסייה בעלת צרכים מיוחדים, לה אתה מעניק משפע ידיעותיך בדרכים המיוחדות רק לך, על ההתלהבות, המסירות, החריצות והאהבה האינסופית לידע, לטבע ולאדם, המהווים את עמוד התווך באישיותך, המובילים אותך לביצוע עבודתך באיכויות נדירות, בעומק, במחשבה, בסבלנות וסובלנות. אינך מהווה אות ומופת לאזרחות טובה ומודל לחיקוי בעשייתך המקצועית ובשאיפה בלתי נלאית למצוינות. בני גבריאלי. פירושה לתת מעצמך יותר ממה שהאחרים מבקשים. החברים שלי כאן, הכלות והחתנים, יודעים שהמצוינות היא מידת הרצון, השאיפה היא מידת ההשקעה, והשמיים הם הגבול. יש לחנך ולהעביר מסר לחברה באילת ובישראל שיש לשאוף למצוינות, לא לשלמות, כמו שאמר אריסטו. ברגע שאנחנו עושים את עבודתנו שוב ושוב, ובכל פעם שאנחנו משפרים ומשתפרים, הרי שמצוינות זו לא הפעולה, אלא ההרגל שבעשייה. ברשותכם קהל נכבד וחברים יקרים, אני מבקש להודות בשם הכלות והחתנים ובשמי, על שבחרתם בנו ובאתם להתרגש איתנו במעמד מכובד זה. תודה לראש העיר מר מאיר יצחק הלוי, הוגה הרעיון זרקור למצטיין ומוציאו אל הפועל. ותודה למירה לב ומירב המפיקות את הערב הנהדר הזה. ותודה אישית שלי לאמי הולדתי. תודה.